כן, ערב טוב לכולם, ערב טוב לכל מי שהגיע עד כה. אני שמח לפתוח מפגש רשת נוסף בסדרת מפגשי הרשת של בית אקשטיין. שמי דוקטור אמיר טל, אני המדען הראשי של הארגון. למי שלא מכיר, אנחנו מספקים מגוון שירותים בתחומי הדיור, תעסוקה וחינוך. והיום ככה אני מאוד שמח לפתוח מפגש בנושא שהוא ככה מאוד מאוד מעניין, רלוונטי, חם, עם הרבה מאוד היבטים וסוגיות, וזה הנושא באמת של קנאביס רפואי בעולמות של האוטיזם. אנחנו מייחדים גם את המפגש הזה לכבוד היום בינלאומי, יום המודעות העולמי לאוטיזם. ואני שמח על הפאנל הככה מאוד מאוד מכובד ומעניין שיש לנו היום, שככה נוכל לקבל את מרב האינפורמציה, וגם בהמשך לפתח דיון ושיחה. אז מי שתפתח זאת שרון אימברמן, אני אתן לך להציג את עצמך, וכך תכשירי את הקרקע לדיון, ככה להכניס אותנו לעולם הזה. לאחר מכן תדבר לי, חוקרת מחברת תיקון עולם, ואז תסיים נועה, ולאחר מכן כאמור נעשה דיון. אז אני מעביר את השרביט אלייך שרון, שיהיה לנו ערב מעניין ומוצלח. תודה אמיר, ערב טוב לכולם, תודה שהצטרפתם אלינו הערב. שמי שרון אימברמן, אני במקצועי הרבליסטית קלינית. למי שלא מכיר את המושג המוזר, אני מומחית לצמחי מרפא, כשקנאביס הוא ללא ספק צמח מרפא מהמשובחים שקיימים. מעבר לזה, אני אימא לילד על הספקטרום, הוא כבר נער וחולה אפילפסיה, והילד שלי היה מהילדים הראשונים שטופלו בארץ. אני הובלתי את המאבק של 10 משפחות בעצם לקבל קנאביס רפואי לילדים, זה קרה ב-2014. ומאז הקליניקה שלי מכוונת אך ורק לטיפול בקנאביס רפואי לילדים ובוגרים, בתחום הנוירולוגיה, אפילפסיה, ובתחום הפסיכיאטריה, אוטיזם לילדים ובוגרים. קצת טיפה על קצה המזלג, היסטוריה של טיפול בקנאביס רפואי, רק כדי שנדע על מה אנחנו מדברים. קנאביס היה חלק מסל הכלים של כל הרופאים עד לתחילת המאה הקודמת. הסיבה היא שיש לנו מערכת פנימית שנקראת מערכת אנדו-קנבינואידית, זאת אומרת אנחנו מייצרים בעצמנו את אותם חומרים פעילים שנקראים קנבינואידים ומייחדים את צמח הקנאביס. יש לנו קולטנים לקנבינואידים הללו כמעט בכל איבר בגוף, לכן קנאביס משמש במגוון מאוד רחב של היבטים וטיפולים. הוא לא סתם נקרא צמח קסם, כי הוא אכן מטפל בהרבה מאוד מערכות גופניות שבהם יש כשל של המערכת האנדו-קנבינואידית. למעשה אנחנו משלימים קנבינואידים מהצמח כדי לטפל במערכת הזאת, זה ככה על קצה המזלג. בישראל, אני רוצה לחזור ולהתייחס אך ורק לעניין האוטיזם, בישראל אנחנו מטפלים בילדים בכלל משנת 2014 בנוירולוגיה, לפני כן טופלו ילדים מתחום האונקולוגיה כטיפול חמלה. מ-2014 מטופלים כבר למעלה מ-3,000 ילדים, כשהצעירה בהם היא בת חודשיים, והבוגרת ביותר שנתקלתי מעל 50. מה שקרה, ילדים שטופלו בעקבות אפילפסיה, רבים מהם נמצאים גם על הספקטרום. וכתוצאה מהטיפול באפילפסיה, פתאום הסתבר שיש שיפור מאוד גדול בפרמטרים של הספקטרום, בהתנהגויות אוטיסטיות, בבעיות שינה, כל מיני דברים שלא התכוונו לטפל בהם וקרו על הדרך. ואז בעצם עלתה המחשבה אצל הורים לילדים על הספקטרום, למה בעצם שלא ננסה לטפל בילדים על הספקטרום גם כשאין להם אפילפסיה. וב-2016 זה מה שקרה, התחלנו לטפל בילדים ובוגרים על הספקטרום כטיפול חמלה. לא הייתה מה שנקרא התוויה, אני תכף אסביר מה זו התוויה, אבל במשרד הבריאות לא אפשרו לטפל באוטיזם, כי אוטיזם לא נכלל בתוך המערכת הזאת של טיפול בקנאביס רפואי, אבל קיבלנו אוזן קשבת, במיוחד מדוקטור מיקי דור דאז, והתחילו לטפל בילדים ובוגרים על הספקטרום ללא התוויה.
התוצאות היו לא פחות ממדהימות. בסוף 2016-2017 נערך מחקר בטכניון שאסף נתונים על 57 מטופלים שהציג תוצאות שהיו פשוט מהממות. בעיקר טופלו אנשים בהתקפי זעם, בפגיעה עצמית ובבעיות שינה מאוד קשות, והמחקר הזה הראה שב-80% מהמקרים יש שיפור של לפחות 50-60%. זה ממצא שהוא היה מאוד משמעותי, כי מדובר בהרבה מאוד מטופלים שטופלו בהרבה מאוד תרופות, והטיפול התרופתי או שנכשל או שפגע בהם. התוצאות האלה אפשרו לנו להמשיך ולטפל בהרבה מאוד מטופלים מאז 2016. נכון להיום מדובר בכמה אלפים, ומה שקרה בחודשיים שלושה האחרונים, במדינת ישראל משרד הבריאות העביר התוויה. מה זו התוויה? במשרד הבריאות יש מספר מחלות, מספר סימנים שלהם משרד הבריאות מאפשר להוציא רישיון לקנאביס. אוטיזם לא נכלל בהם עד לפני חודשיים שלושה, והתקבל רק כטיפול חמלה. במאמר מוסגר, כל רופא מומחה במדינת ישראל יכול לבקש בקשה לרישיון לקנאביס גם למחלות שאינן נמצאות בהתוויות, זה עובר איזשהו הליך מיוחד וחלק מהן מאושרות. ככה למעשה טופל הספקטרום האוטיסטי עד ללפני חודשיים שלושה. בעקבות מחקר שנערך בהדסה ירושלים על ידי דוקטור עדי ארן בנושא שמן CBD ואוטיזם, התקבלה התוויה בישראל, אנחנו מברכים על כך. היום למעשה באופן רשמי אפשר לקבל רישיון לקנאביס רפואי כשמדובר בטיפול באוטיזם. הבעיה היא שכשההתוויה הזאת נכנסה לתוקף, נכנסו איתה כמה וכמה מגבלות. המגבלה הראשונה והחמורה ביותר היא מגבלת הגיל. נכון לרגע זה ההתוויה מתייחסת אך ורק לגיל 5-21. לא ברור לנו לגמרי האם המשמעות של זה שאי אפשר לבקש מעל גיל 21, אבל זה לא נכלל בהתוויה. אני באופן אישי עובדת עם צוות מאוד בכיר של רופאים ויועצים על מנת לתקן את הדבר הזה, אבל נכון לרגע זה ההתוויה מתייחסת לגילאים 5-21 בלבד. בעיה נוספת שנוגעת להתוויה הזאת זה שההתוויה הגבילה את הרישיון לקנאביס רק למי שניסה כבר שתי תרופות פסיכיאטריות, מה שלא היה קודם לכן. למעשה בפועל רוב המטופלים על הספקטרום שמקבלים קנאביס רפואי ניסו תרופות פסיכיאטריות לפני כן. בודדים לא עשו את זה, אבל בכל זאת כרגע זאת מגבלה. אם לא נוסו שתי תרופות אי אפשר לקבל רישיון לקנאביס. בנוסף יש שם תיאור מאוד לא סימפטי של משך הזמן של התפרצויות זעם שילדים או בוגרים חייבים לעבור כדי לקבל רישיון. אני לא חושבת שאני אתייחס לזה כי זה באמת תיאור מופרך. והמגבלה הנוספת היא למעשה לסוג מסוים של קנאביס בלבד. זאת אומרת, אם לפני כן יכולנו לטפל, ואני אסביר בהמשך מה המשמעות של זה, אם יכולנו לטפל בסוגים שונים של קנאביס לטיפול באוטיזם, כרגע בהתוויה הנוכחית מותר לנו להשתמש אך ורק בסוג אחד. למה הדבר דומה? אם יש למישהו דלקת גרון ויגידו לו שהוא יכול לטפל אך ורק באקמול, אז מן הסתם זה יעזור לחלק מהאנשים, אבל מי שצריך אנטיביוטיקה כי יש לו חיידק זה לא יעבור. כל המגבלות האלה הן מגבלות בעיקר של חוסר הבנה, יש הרבה מאוד אנשים שעובדים כדי לתקן את זה, אני עומדת בפורום הזה, ואני מאוד מקווה שיהיה לנו בשורות טובות בעתיד המאוד קרוב, בהנחה שיהיה שר בריאות ויהיה מי לדבר, אבל זה כבר לא בידיים שלנו. לפני שאני אסביר על הטיפול, אני רוצה לגעת במושגי יסוד חשובים. השון שכבר דיברתי עליו הוא התוויה, זאת אומרת אותן מחלות שאפשר בכלל לבקש עבורן קנאביס רפואי, אוטיזם כרגע היא התוויה לקבלת קנאביס רפואי. המושג הבא שאתם תשמעו הרבה מאוד, אלה שני קנאבינואידים שהם הנחקרים ביותר והם נקראים THC ו-CBD. THC, אלה שני קנאבינואידים שהם מאוד נחקרים, אבל הם שניים מתוך מכלול קנאבינואידים של הצמחים שיש ככל הנראה מעל 160 כאלה בצמחים.
ידועים מעל 160. הנחקרים ביותר שנחקרו פה בארץ על ידי פרופסור משולם בבית הספר לרוקחות בהדסה כבר לפני 40 שנה, הם THC ו-CBD, אלה המושגים הידועים ביותר, כש-THC נחשב לילד הרע, הממסטל, אותו קנבינואיד שכל כל מי שרוצה להרגיש הרגשות טובות ולהתמסטל מחפש אותו, שזה אגב לא נכון, זאת אומרת זה נכון בחלקו, אבל לא צריך להוציא ל-THC שם רע, ואני אסביר גם למה, ו-CBD הוא קנבינואיד שאין לו שום השפעה פסיכואקטיבית, מיוחסות לו השפעות של רגיעה, של שיקוך כאב, של השעיית שינה מן הסתם, ועוד כהנה וכהנה. CBD היום נמצא כמוצר מדף ברוב מדינות העולם המערביות שיש בהן קנאביס בהתוויה רפואית. זה היה אמור לקרות גם פה בישראל לפני מספר חודשים ולא עבר. זה באמת חומר שהוא לחלוטין צריך להיות מוצר מדף בכל מקום. ההתוויה אגב מתייחסת בדיוק לחומר הזה, ובעצם מאפשרת כרגע להשתמש אך ורק ב-CBD גבוה לאוטיזם, מה שברגע ש-CBD יצא מפקודת הסמים למעשה מייתר את כל ההתוויה. נכון להיום אפשר לקנות את זה בכל רשתות השיווק באירופה ללא מרשם, זה מוצר מדף. אז אמרנו THC זה החומר הממסטל, הפסיכואקטיבי, CBD זה החומר הפחות מדאיג אותנו, שיש לו יכולות נפלאות, בעיקר יכולות אנטי-דלקתיות. ומה שעשה משרד הבריאות בשנים האחרונות, בשנתיים האחרונות, הוא יצר איזושהי רפורמה בתחום הזה. והוא ניסה לעשות סדר שיצא קצת מבולגן. הוא חילק את כל זני הקנאביס בארץ, שיש בארץ למיטב ידיעתי כ-250 זנים, אבל אל תתפסו אותי במילה. הוא ניסה לעשות סדר ולחלק אותם בעצם לקטגוריות על פי אחוז ה-THC וה-CBD שקיים בהם. זה קצת כמו לחלק את כל בני האדם לפי צבע העיניים שלהם וצבע השיער. כי זה שני קנבינואידים מתוך מכלול קנבינואידים שיוצר את כל הצמח. ומה שחשוב לדעת על צמח הקנאביס, שיש 800 זנים בזני קנאביס ידועים בעולם, כאשר כל צמח יש לו איכויות משלו, למעשה אפשר להגדיר את זה ככל צמח הוא תרופת מעט שונה. והחלוקה הזאת לקטגוריות של THC ו-CBD בעצם עשתה מצד אחד איזשהו סוג של סדר, ומצד שני סיבחה אותנו מאוד. למה היא סיבחה אותנו מאוד? כי באותה קטגוריה של, שנקראת לדוגמה T1 C20 שאוטיזם נופל בה, יש כ-10 חברות בארץ שיש להם שמנים ותפרחות שמתאימים לקטגוריה הזאת, אבל מטופל X יוכל לקבל שמן של חברה אחת ויגיב מצוין, ויוכל לקבל שמן של חברה אחרת באותה קטגוריה ויגיב בדיוק הפוך, למרות שה-THC וה-CBD הם כביכול זהים. החלוקה הזאת היא מאוד בעייתית, אנחנו נאלצים להתמודד איתה, אין לנו כרגע ברירה, אבל זה חלק מהעניין של ההתוויה. וכשנצליח לשנות את ההתוויה ונצליח, האפשרויות שיעמדו בפנינו לטיפול טוב יותר יגדלו בהרבה, כפי שהיה לנו לפני כן. אם אני מדברת לפעמים סינית, זה בגלל שאני מאוד שוחה בחומר, אז אם מישהו רוצה לשאול שאלות, בסוף יהיה לנו המון זמן לשאול שאלות, פשוט תכתבו בצד, ואני מבטיחה לענות על כל שאלה. וכרגע אני רוצה להתייחס באמת ספציפית לטיפול באוטיזם. כשאנחנו מתייחסים לטיפול באוטיזם, אנחנו מתייחסים בעצם לפרמטרים מאוד מסוימים. אחד, זה התקפי זעם מאוד קשים, שמאפיינים ילדים ובוגרים על ספקטרום. ההיבט השני הוא פגיעה מאוד משמעותית. ההיבט השלישי הוא חוסר שקט פסיכומוטורי מאוד ברור, וההיבט הרביעי הוא בעיות שינה חמורות מאוד. אלה הדברים שאנחנו בדרך כלל מטפלים בהם כשאנחנו באים להקל ולעזור על ילדים ובוגרים על הספקטרום. עכשיו חשוב לי מאוד להגיד בצורה מאוד ברורה, קנאביס לא מרפא אוטיזם לצערי המאוד רב. קנאביס כן יכול מאוד להקל, וכן יכול לעבוד במקומות שדברים אחרים לא עזרו, אבל קנאביס לא מרפא. אני שמעתי על מקרה אחד בארץ של בוגר בן 35, שחזר לדבר אחרי 20 שנה שהוא לא דיבר, אבל הוא דיבר לפני זה.
אז כשפונים אליי המון הורים ושואלים אותי אם הילד שלהם יתחיל לדבר, צר לי, אבל קנאביס לא גורם לאף אחד לדבר. כן, הוא משפר מאוד יכולות ורבליות של מי שיש לו. כן, הוא משפר יכולות של ג'סטות. כן, הוא משפר תקשורת. כן, הוא מפחית את העוצמות ויכול לאפשר יכולות. יכול לאפשר הרבה מאוד יכולות שנמצאות שם ולא באות לידי ביטוי. קנאביס יכול לעזור בהרבה מאוד תחומים, קנאביס לא יכול לרפא לצערי המאוד רב. בדרך כלל, כשאנחנו מטפלים בילדים ובוגרים על הספקטרום בארץ, אנחנו מטפלים בשמנים. מה זה שמן קנאביס? שמן קנאביס זה למעשה תמצית של צמחי הקנאביס, שמומסת בתוך שמן צמחי, בדרך כלל זה יהיה שמן זית, ובמקרים מסוימים יש גם כאלה שממוצים בשמן סויה ושמן MCT, המשמעות היא שהתגובה של המטופל לכל אחד מהשמנים האלה יכולה להיות שונה, גם בגלל השמן שממצא אותו. תגובת מטופל יכולה להיות שונה בגלל הרבה מאוד פרמטרים, בסופו של יום זה טיפול של ניסוי וטעייה. ואם התחלנו טיפול בשמן X של חברה Y, וזה עבד, והרווחנו, זה נהדר, אבל אם זה לא קרה, יש לנו עוד הרבה מאוד אפשרויות, כי באותה הקטגוריה, או באותו התחום, נוכל לנסות הרבה מאוד אפשרויות, כשכל שמן כזה הוא תרופה בפני עצמה. למרות שהם כביכול נמצאים בתוך אותה קטגוריה של משרד הבריאות. וזה אולי המסר הכי חשוב שלי, צריך הרבה מאוד סבלנות בתחילת הדרך. לא תמיד זה מצליח בהתחלה. לפעמים אנחנו מצליחים, בינגו, על ההתחלה, וזה נפלא ונהדר, ולפעמים לא. ויש דרך לעבור בהתחלה, בתחילת הדרך, צריך לעשות הרבה מאוד ניסוי ותהייה במינונים כאלה ואחרים, חשוב מאוד להיות בפיקוח של או רופא שמבין על מה מדובר, או איש מקצוע שמבין היטב את התחום, להיזהר מאוד משרלטנים שנמצאים בלי סוף בתחום הזה. בעניין של איך עושים את התהליך הזה, אם אתם סבורים שקנאביס יכול לעזור לכם בטיפול בילדים שלכם, או אנשי מקצוע חושבים שכדאי להתערב בטיפול בקנאביס רפואי, צריך לפנות לפסיכיאטר. פסיכיאטר צריך להמליץ לבקשה לטיפול בקנאביס רפואי. ישנם היום פסיכיאטרים בשירות משרד הבריאות, אפשר למצוא את הרשימה שלהם, מופיעה במשרד הבריאות, בעלות שזניחה מאוד של 280 שקלים, ופסיכיאטרים כאלה יכולים כבר להוציא את הרישיון במקום, זאת אומרת, אפשר לפנות אליהם, ואם הם מניחים ומבינים את המצב, ומגיעים למסקנה שהילד או הבוגר יכול להשתמש וליהנות מהטיפול בקנאביס, הם יכולים להנפיק לו את רישיון לקנאביס במקום. ואז למעשה מקבלים מרשם לקנאביס, ואיתו פונים לבתי המרקחת, ורוכשים את אותו שמן קנאביס, שנמצא בקטגוריה שרשומה במרשם. במרשם יופיע, או תופיע קטגוריה אחת או יותר, על פי ההתוויה הנוכחית תופיע כרגע רק קטגוריה של T0C24 או T1C28, בפועל תמיד יתחילו בטיפול בהתוויה הזאת, ומעבר לזה אפשר להתקדם לטיפול בקטגוריות אחרות באישור הרופא. זאת אומרת, מה אני מנסה להגיד, אם בתחילת הטיפול הצלחנו להשיג תוצאה שהיא לא משביעת רצון, יש לנו לאן להתקדם. זה חייב להיות בשיתוף פעולה של הרופא המטפל, וחייב להיות בשיתוף פעולה של כל הגורמים שעוטפים את המטופל. למה אני מתכוונת? כשיש ילד צעיר שנמצא במסגרות חינוכיות כאלה ואחרות, הצוות החינוכי חשוב שיהיה חלק מהתמונה. הדיווח לגבי התוצאה של הטיפול חייב להיות מהימן, ורק באמצעות שיתוף פעולה בין כל הגורמים לבין ההורים, אפשר להגיע לתוצאה המיטבית. יש הרבה מאוד רתיעה, גם בציבור המטפלים, גם בציבור הרופאים, יש איזה חשש לשתף פעולה, יש חשש מהורים שרוצים טבעי, טבעי, טבעי. אני חייבת להגיד מהמקום של אימא. הורים רוצים לילד שלהם בדרך כלל, זה הכי טוב שיש. וכל הורה היה רוצה לתת לילד שלו כדור קטן ואדום, ושהוא לא יהיה אוטיסט יותר. אין אף הורה שלא היה רוצה לעשות את זה. אבל בניסיונות האלה להגיע לתוצאה המיטבית, אנחנו עוברים הרבה מאוד שלבים. כמעט כולם ניסו תרופות. בחלק מהמקרים כשתרופות עוזרות, אף אחד לא ילך ויחפש קנאביס.
אין סיבה לעשות את זה. יש מעט קיצוניים כאלה שיחפשו את זה, הרוב המכריע של ההורים והצוותים הרפואיים יסתקפו בזה, אם תרופה עושה את העבודה, אנחנו כולנו מאושרים ושמחים. אין, אבל כשזה לא קורה, וכשתרופה לא רק שהיא לא עושה את העבודה, אלא הרבה פעמים יש לנו תופעות לוואי מאוד קשות, שם צריך באמת להרחיב את העירייה, לשתף פעולה, ולהבין שכולנו רוצים את אותו דבר, כולנו רוצים את הדבר הטוב ביותר עבור הילדים המטופלים. זה משותף לכולנו, וזה עניין של שיח, השיתוף פעולה הזה בעיניי הוא מה שקובע את הצלחת הטיפול. מילה אחרונה, זהירות, זהירות, זהירות משרלטנים. השוק הזה הוא מאוד סקסי, הוא מאוד מפתה. מרפאות נפתחות כמו פטריות אחרי הגשם. רק עכשיו אחד הזמרים המפורסמים פתח קליניקה לטיפול בקנאביס, ותמורת 3,900 שקלים כל אחד יכול לקבל שם טיפול. זה מאוד עצוב בעיניי. השירות הזה ניתן על ידי רופאים כחלק מהשירות הרפואי. אם אפשר לפנות לרופאים פרטיים ולשלם תשלום עבור ביקור פרטי, שזה לגיטימי ויש רופאים נפלאים, ו-280 שקל עבור הרישיון לקנאביס. מעבר לזה, אין שום סיבה לעשות את הדברים האלה, זו שרלטנות לשמה. אנא מכם, פנו לאנשים הנכונים, תתייעצו לפני שאתם תעשו שופינג, כמו שאתם עושים צ'ק או שופינג לכל דבר אחר, תפקידו את הטיפול בילדים שלכם, בידיים הנכונות והמהימנות. אני חושבת שסיכמתי, השתדלתי לקצר כדי לא לעייף, השתדלתי לענות על שאלות שבדרך כלל אני נשאלת, שאלה אחת שכחתי, וזו אולי השאלה הכי חשובה, שאלה ראשונה שההורים שואלים אותי זה האם הילד שלי יהיה מסתול, אז חד משמעית לא. לא לדאוג, אנחנו לא ממסלים אף אחד. הטיפול בקנאביס הוא טיפול מותאם אישית לכל מטופל, אין איזה פרוטוקול פה שמתאים לכולם ומישהו יכול להיפגע ממנו. אם הטיפול נמצא בידיים הנכונות, כל מטופל יקבל בדיוק את המינון שמתאים לו, בקצב שמתאים לו. צריך להתאים את הטיפול לסדר היום של המטופל, כי אם ילד בבוקר נמצא בתעסוקה ואחר הצהריים הוא נמצא בהוסטל ובערב הוא פוגש את ההורים, הוא צריך לקבל מענה לכל שעה משעות היום באופן שיתאים לו. ואם בלילה הוא צריך לישון טוב, הוא יקבל מענה לשעות הלילה. עוד דבר שמאוד חשוב לי להגיד, אני מצטערת שאני קצת מפוזרת. נתונים של ה-FDA מהשנה הזאת, אף בן אדם לא נפגע מקנאביס בארצות הברית, זה נתונים אמיתיים. קנאביס הוא לא סם ממכר, אי אפשר להתמכר לקנאביס, אפשר להתמכר נפשית. זאת אומרת, תלות נפשית יכולה להיווצר. אבל קנאביס איננו סם ממכר, אפשר להפסיק אותו בכל זמן. ההשפעה של קנאביס, של שמן, היא בין 3-5 שעות בממוצע, אם משתמשים בתפרחות ואישון, מה שבדרך כלל, אני לא נכנסתי לתחום הזה, כי במרבית המקרים אנחנו לא משתמשים בטיפול באוטיזם, בתפרחות, במקרים בודדים כן, אבל השפעה של תפרחות באישון או בעידוי, היא בין 10 דקות לשעתיים. מעבר לזה, שום דבר לא יכול לקרות, אז גם אם יש השפעה שהיא לא נעימה, ויכולה להיות בתחילת הדרך השפעה שהיא לא נעימה, גם בשמנים של CBD גבוה, יכולה להופיע פתאום איזושהי אינוחות, יכולה להופיע עייפות יוצאת דופן, חוסר שקט, כל מיני דברים כאלה יכולים לקרות, זה נורמלי, זה יחלוף אחרי מספר שעות, אין מה לחשוש מזה, זה טיפול מאוד מאוד בטוח כשהוא נמצא בידיים הנכונות. אני חושבת שסיכמתי הכי מהר שיכולתי, אני אשמח להשיב לכל השאלות בסוף הדיון, ואני מברכת את הבאות אחריי. תודה רבה שרון. לי תספר קצת על ההיבטים המחקריים, ובכלל על הניסיון והידע הרב שיש לו בתחום הזה. בבקשה לי. שיתפתי מסך, תגידו אם אתם רואים. כן, מצוין, רק תעשי מסך מה, כן, מצוין. אז נעים מאוד לכולם, שמי לי ברלב שליידר, אני מנהלת המחקר בתיקון עולם כבר 14 שנים, ובשלבי סיום של עבודת הדוקטורט שלי במרכז לניסויים קליניים בסורוקה ובאוניברסיטת בן גוריון,
לבחינת ה... בעצם הדוקטורט שלי הוא באפידמיולוגיה, אבל הוא בנושא של קנאביס רפואי, לבחינת ההשפעה של, של טיפול, יעילות ובטיחות על כל מיני התוויות, בין היתר גם אוטיזם. אני רוצה להגיד תודה רבה לדוקטור אמיר טל, ובכלל לבית אקשטיין על ההזמנה. אני מתרגשת להיות פה ולספר לכם על המחקר שלנו. אז בעצם תיקון עולם ב-14 שנות מחקר, עשתה מספר מחקרים, בעיקר מחקרים קליניים על בני אדם, לבדיקת היעילות והבטיחות של המוצרים שלנו על התוויות שונות, כמו למשל מחלות מעי דלקתיות, קרון וקוליטיס, כמו למשל שיתוק מוחין, וכמו למשל אוטיזם. בעצם שרון הסבירה, אז אני ממש ממש ירוץ ולא יתעכב. בצמח הקנאביס יש שלושה מרכיבים עיקריים, משפחות שמרכיבים קנאבינואידים, פלבנואידים וטרפנים. רק קנאבינואידים, רק מהחומרים הפעילים של צמח הקנאביס שייחודיים לו, הקנאבינואידים, יש מעל 120 קנאבינואידים שזוהו. עכשיו, לא כולם יהיו בצמח קנאביס בודד. כל צמח בעל מאפיין שונה של חומרים פעילים, קנאבינואידים וטרפנים. אז כמו שאתם רואים, יש שורה מאוד מאוד ארוכה של קנאבינואידים שזוהו. כמו ששרון ציינה, השניים העיקריים שהם גם הכי שכיחים ברוב הזנים של הקנאביס וגם הכי נחקרו, THC ו-CBD, אין סיבה להתעכב, אבל באמת הדבר שחשוב להבין ש-CBD הוא ללא השפעות פסיכואקטיביות, ההשפעות שמיוחסות לקנאביס מגיעות בעיקר מההשפעה של THC. אז מה שאני רוצה להציג לכם עכשיו זה נתונים שמבוססים על מחקר שפורסם בעיתון, בז'ורנל הרפואי היוקרתי Scientific Reports. מלבדי החוקרים במחקר הם פרופסור רפאל משולם, נעמה סבן, גל מאירי שהוא מנהל המרכז לאוטיזם בנגב באוניברסיטת סורוקה, ופרופסור ויקטור נובק שהוא מנהל מכון המחקר לקנאביס והיחידה לניסויים קליניים בבית חולים סורוקה. אז בעצם המחקר הזה התמקד בכל הילדים שקיבלו רישיון לקנאביס רפואי תחת התוויה של אוטיזם. הסיבה שהם בעצם קיבלו את הרישיון לקנאביס, כמו ששרון גם ציינה קודם, זה לא כדי לפתור, לטפל בהם, זה לא תרופה לריפוי. באוטיזם, חוץ מעיכוב התפתחותי ואתגרי בקשורים חברתיים, בפעולות מוטוריות, ביכולות ורבליות וביכולות אינטלקטואליות, יש גם סימפטומים שמקשים על התפקוד של הילד ושל הסביבה שלו. הסימפטומים האלה ובכלל האתגרים נמשכים כל החיים. אין תרופה, ובשלושה עשורים האחרונים גידול של פי שלושה באוכלוסייה שעל הספקטרום האוטיסטי, וזה מה שהביא את ההורים ואת הצוותים הרפואיים לחפש אלטרנטיבה, בעצם טיפול שהוא בטוח לאורך זמן, שאפשר לקחת אותו לאורך זמן, והוא מאפשר חיים שלווים ונעימים. אז בעצם אנחנו עקבנו אחרי כל הילדים שקיבלו רישיון לקנאביס בתיקון עולם והסכימו לענות על השאלונים, עקבנו אחרי גם לפני תחילת הטיפול בקנאביס וגם אחרי חצי שנה של טיפול פעיל. כמעט כולם ללא יוצא מן הכלל טיפלו בשמן אבי דקל שמכיל 30% CBD ו-1% THC. אז כמו שרואים, יש פה THC המרכיב הפסיכואקטיבי ובמינונים מאוד מאוד נמוכים, גם לפני עצמם זה מתחת לסף הפסיכואקטיבי, וגם הנוכחות של CBD שממתן את האפקט האופורי של THC אפילו הוריד את ההשפעה הפסיכואקטיבית שכביכול הייתה יכולה להיות אם היינו נותנים מוצר שהוא רק עם 1% THC ולא מכיל CBD בכלל. את הטיפות המטופלים נטלו בצורה תת-לשונית מתחת ללשון, שלוש פעמים ביום, בוקר, צהריים וערב. אז בעצם
מה ראינו? לפני תחילת הטיפול בבייסליין, לפני, בעצם במעמד קבלת הרישיון, לפני הנטילה הראשונה, סך הכל הנתונים שאני אציג עכשיו הם על 354 מטופלים, ולפני שאני אראה לכם את ההשפעה של הטיפול עליהם, נראה קודם מי, מי הילדים שטיפלנו בהם ומה המאפיינים שלהם. אז מבחינת גיל, הגיל הממוצע 10.5, מבחינת מגדר אנחנו רואים ש 83% מהילדים הם בנים. מבחינת תסמונות נלוות, אז אנחנו רואים ש 11% מהילדים שקיבלו את הרישיון בגלל אוטיזם סובלים בנוסף גם מפרקוסים או מאפילפסיה. מבחינת סימפטומים עיקריים, זה מאוד מתחבר למה ששרון תיארה, אז אנחנו רואים פה סימפטומים באחוזים משמעותיים, 83.3% מהמטופלים דיווחו על אי שקט, כמעט 70% על התקפי זעם, 60% על אגיטציה ובעיות שינה כמעט 56%. גם אחרי התרופות שהמטופלים נטלו לפני תחילת הטיפול בקנאביס עקבנו, ואנחנו יכולים לראות את האחוזים, 48% נטלו בזמן קבלת הרישיון ובזמן תחילת הטיפול בקנאביס איזשהו טיפול אנטי-פסיכוטי, 20% אנטי-אפילפטי, 15% נטלו תרופת הרגעה, נוגדי דיכאון עוד כמעט 10% ונוגדי חרדה ממש מעט. היה לנו מאוד חשוב לראות מה איכות החיים בבייסליין, מה נקודת המוצא שממנה מתחילים, ובעצם מאוד מאוד התעצבנו לראות ש23% בלבד מהמטופלים מדווחים על איכות חיים טובה או טובה מאוד, הרוב לא טוב ולא רע או אפילו רע. אז בעצם מה ראינו בעקבות 6 חודשים של טיפול? אז ראשית ביקשנו מהמטופלים, מההורים של המטופלים ברוב המקרים, להעריך את השפעת הטיפול על מצב הילדים, ואנחנו רואים ש53.6% דיווחו על שיפור מתון, ועוד 25% דיווחו על שיפור משמעותי. היו, אתם רואים, 11.5% שדיווחו שלא היה שינוי כלל, ועוד כמה אחוזים בודדים שדיווחו על החמרה במצב שלהם בעקבות תחילת הטיפול, אבל הרוב כמעט 80%, שזה גם מסתדר עם תוצאות של מחקרים אחרים, דיווחו על איזשהו שיפור, שיפור כלשהו במצב. מבחינת שינוי בסימפטומים, אז אנחנו יכולים לראות בעצם על כל אחד מהסימפטומים עקבנו לאורך חצי שנה אצל הילדים שעליהם דווח אותו סימפטום לפני תחילת הטיפול. אז מתוך כל הילדים שדיווחו על התקפי זעם לפני תחילת הטיפול, 71.5% דיווחו שחל שיפור במצבם, עוד 1.5% דיווחו שהסימפטום נעלם לחלוטין, 13.5% ללא שינוי ועוד 15% שלא ענו על השאלון. אותו דבר אנחנו יכולים לראות גם בסימפטומים האחרים, פחות או יותר באותם אחוזים, מבחינת אי שקט 72%, מבחינת אגיטציה 70%. הנושא של איכות חיים הוא איכשהו מאגד בתוכו את השיפור של כל הסימפטומים, ומה שעשינו פה בשקף הזה, זה הצגנו את התוצאות של בדיוק בדיוק אותם מטופלים. כשהיו מטופלים שלא ענו אחרי חצי שנה, אז הורדנו אותם מהדיווח גם לפני, כי רצינו ליצור מצב מאוזן. אז פה מה שאנחנו רואים זה כל הילדים שענו על אותה שאלה בדיוק גם לפני תחילת הטיפול וגם אחרי חצי שנה של טיפול פעיל. בעצם השאלה שאלה איך אתה מעריך את איכות החיים שלך או של הילד שלך על סולם של טוב מאוד טוב, לא טוב ולא רע, רע או רע מאוד. וכמו שאתם רואים, האחוז של המטופלים שדיווחו על איכות חיים טובה וטובה מאוד עלה בצורה משמעותית. וכמובן גם רואים פה את ה-p-value, אז גם מובהקת סטטיסטית.
מבחינת תרופות, אז מה שאנחנו רואים בעמודה של מספר התרופות זה כמה אנשים, מספר הנבדקים זה כמה אנשים לקחו את אותה את תרופה מאותה משפחה לפני תחילת הטיפול, ושינוי לאחר מעקב של 6 חודשים זה מה קרה אצל אותם מטופלים. אנחנו נראה בדיוק בדיוק את אותם נתונים בצורה קצת יותר גרפית, כמו שראינו את הסימפטומים. אז כשאנחנו מסתכלים על תרופות אנטי-פסיכוטיות, אנחנו רואים שמתוך כל הילדים שדווח עליהם לפני תחילת הטיפול שהם נוטלים תרופות אנטי-פסיכוטיות, הרוב המוחלט, 54% נשארו ללא שינוי, המשיכו עם אותו משטר תרופות, משטר טיפול. אותו דבר רואים באנטי-אפילפטי 78% ובנוגדי דיכאון 58% ובתרופות הרגעה גם 76%. אז אנחנו רואים שרוב רוב רוב המטופלים כן נשארים על טיפול יציב, אבל מה שאני כן רוצה להסתכל זה על העמודה השמאלית של הפסיקו לגמרי. גם בנוגדי, באנטי-פסיכוטים וגם בנוגדי דיכאון, אנחנו רואים אחוז לא מבוטל של מטופלים שהפסיקו לחלוטין צריכת אותה תרופה. אז מה שאנחנו אומרים זה, בעצם אנחנו מראים שיפור סימפטומטי, ובנוסף לזה גם עבור חלק מהילדים, כמעט רבע, גם ירידה בצריכת תרופות קבועות, אז זה משהו שעוזר לנו להבין. אני רוצה להדגיש שכשרואים שיפור סימפטומטי על בנוסף לתרופות המקובלות, אז זה הגיוני, כי הוספנו עוד תרופה, הגיוני שנראה שיפור, אבל כשאנחנו רואים שיפור סימפטומטי ולפעמים התרופה מחליפה תרופות אחרות, אז זה משהו שהוא מדליק זיק לתקווה. מהבחינה הזאת אני גם רוצה לציין ש אי אפשר להסיק שהטיפול בקנאביס מביא להפחתה בתרופות, וזה בכלל לא מה שאני אומרת. בשביל לעשות מחקר כזה צריך, בשביל להוכיח כזאת טענה שקנאביס מביא לירידה בצריכת תרופות, צריך לעשות מחקר מבוקר שמראה את זה לעומת קבוצת פלסבו, וזה לא מה שקרה פה. פה אנחנו מראים קשר בין צריכת קנאביס לירידה בצריכת תרופות. זה משהו שיכול להוביל למחקרי המשך, להמשך בחינה. מה שרציתי להראות בשקופית הזאת זה כמה הטיפול בקנאביס הוא אינדיבידואלי וכמה יש שונות בקרב המטופלים. אנחנו רואים פה התפלגות של צריכת השמן בטיפות. בעצם בטיפה אחת של שמן אבידקל 30% CBD יש 15 מיליגרם CBD. אז בציר ה-Y אנחנו רואים את אחוזי המטופלים, ובציר ה-X אנחנו רואים את מספר המיליגרם של ה-CBD. כל קפיצה כזאת זה טיפה. טיפה אחת, שתי טיפות, שלוש טיפות, ארבע טיפות. בכוונה תרגמתי את זה ל-CBD, כדי שמי שלא לוקח בדיוק בדיוק את המוצר הזה, יוכל לעשות לעצמו את החישוב של המינון. אבל חשוב לי לציין שכשבדקנו במחקר קשר בין מינון לבין גיל הילד, לבין משקל הילד, כל מיני פרמטרים שבתרופות אחרות זה מיליגרם לקילו, לא הצלחנו למצוא קשר כזה. היו ילדים מאוד מאוד גדולים שהסתפקו במינונים מאוד מאוד נמוכים, וההפך, ילדים או מאוד רזים או מאוד קטנים שלפעמים הזדקקו למינונים יותר גבוהים כדי להגיע להטבה. והסיבה לזה נעוצה בעצם בהבדלים הבין אישיים שיש לנו במערכת האנדו-קנבינואידית. אנדו זה פנימי של הגוף, אז כמו ששרון גם ציינה בהרצאה שלה, יש לנו בתוך הגוף מערכת שהיא בנויה לקלוט את החומרים האלה שמצויים בצמח הקנאביס, ולכל אחד מאיתנו יש כמות שונה של רצפטורים לאותם קנבינואידים, או של אנזימים שמפרקים את אותם קנבינואידים, והשונות הזאת היא מה שמביאה לשונות שאנחנו רואים פה במינונים. אז יש הבדלים בין אישיים, וכשאומרים איזה טיפול אינדיבידואלי, גם מבחינת המוצר עצמו וגם מבחינת המינון, צריך ניסוי וטעייה, צריך לבדוק, זה הסיבה, כי באמת לכל בן אדם יש מערכת אנדו-קנבינואידית שונה, והיא לא מושפעת בהכרח מהגיל או מהמשקל או מההתוויה. פה במקרה הזה שאני מראה, כולם באותה התוויה, כולם בדיוק בדיוק באותו מוצר, גם פחות או יותר באותם גילאים, ועדיין יש שונות.
השקף האחרון, כמובן אם אנחנו מדברים על יעילות, מצד אחד צריך גם לדבר על הבטיחות, זה הצד השני, הדבר הכי חשוב הוא להראות שהתופעות לוואי הן לא חמורות והן לא באחוזים מאוד מאוד גבוהים. אז מבחינת תופעות לוואי אנחנו רואים שהופעת הלוואי השכיחה ביותר היא שקט, כמעט 10%, תיאבון מוגבר, גירוי בעיניים, יובש בפה, חוסר שינה, הפרעות פסיכואקטיבי, השפעות פסיכואקטיביות וכאבי ראש. מבחינת השאלה האם חווית תופעת לוואי כן או לא, אז אנחנו רואים ש 34.8%, כמעט 35% מהמטופלים דיווחו לפחות על תופעת לוואי אחת. אז זה לא איזושהי תרופת קסם וזה לא נטול תופעות לוואי, הטיפול בקנאביס לא נטול תופעות לוואי, אבל עבור מטופלים מסוימים היעילות עולה על, על, על תופעות הלוואי, ופה שווה לבחון את האופציה הזאת. לסיכום, מהמחקר שלנו נראה שהטיפול ומטיפול שבכמה שנים בילדים על הספקטרום האוטיסטי נראה שהטיפול אפקטיבי, תופעות הלוואי מועטות ויחסית קלות להתמודדות, ונראה שהמטופלים והמשפחות מתמידים בטיפול בקנאביס רפואי, שזה גם פרמטר חשוב מאוד לתרופה, הקומפליינס, ההיענות של המטופלים לטיפול. וזהו, תודה רבה. תודה רבה לי, מרתק, אנחנו באמת נשמור את ה... אני רואה שיש כמה שאלות בצ'אטים, אז אנחנו נשמור אותם להמשך. ועכשיו נעבור לנוע. היי נוע. היי. בסדר, אהלן. אז אנחנו נשמח ככה באמת לשמוע על החוויה שלך כאימא של... של שני שלי בקנאביס רפואי, גם באמת על התהליך של ההחלטה, על בכלל ככה כל מה שאת יכולה לספר לנו על החוויה של השימוש בקנאביס רפואי, ו אשמח לשמוע. אוקיי, אז קודם כל תודה, על ההזדמנות. אני אתחיל מההחלטה, פשוט אני לא זוכרת לפני כמה שנים עשינו את ההחלטה הזאת, אני חושבת משהו כמו 4 פלוס מינוס, וזה בא, מה שיפה לדעתי זה שזה הגיע דווקא מהצוות, שאני חוסה באוסטר, וזה הגיע מהצוות שפשוט כבר לא ידע, כבר לא ידע מה לעשות. לא עם הלילות ולא עם ההתפרצויות ולא עם התנהגויות מאוד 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 מאתגרות ותנועתיות משוגעת וניסינו כבר מגיל 7 הייתה מטופלת בתרופות פסיכיאטריות ופשוט הגענו לאיזה רוויה ומיצוי והם כבר הכירו את שרון והם עבדו איתו בשיתוף פעולה ואמרו לי בואי ננסה. אז קודם כל מאוד מאוד אהבתי שזה בא מהם, כי ידעתי שאם אני אצטרך לגייס אותם למשהו והם יהיו בהתנגדות, זה מאוד מאוד קשה. אז מאוד עזר גם האחות של ההוסטל, והמנהלת של ההוסטל, והעובדת הסוציאלית של ההוסטל, כולם היו בעד, וממש יצרנו צוות שעובד ביחד, כמו ששרון קודם ציינה שזאת הדרך לעבוד, מנהלת של התעסוקה הייתה מול מי שותפה, ועם דיווחים שוטפים ומעקב קבוע ושוטף. אני חושבת שהתחלנו, זה קצת מזמן, אז אני לא ממש זוכרת, אבל אני גם קצת ככה מרפררת לדברים שלי, היא אמרה, התחלנו להוריד תרופות פסיכיאטריות, שאני המשיכה לי עדיין, ממשיכה לקבל תרופות אבל יותר קלות, לא מהסוגים הכבדים, אני לא יודעת בדיוק את ההגדרות שלהם. יש כאלה שלפני שהבנתי שההשפעה שלהם יותר נקודתית, יש כאלה שההשפעה מאוד עמוקה, שזה תהליך עד תהליך של כמה שבועות להתחלה של עבודה, ותהליך של כמה שבועות ליציאה של התרופה ממערכת אדם. אז מהחלק הכבד של התרופות נפרדנו.
אני מנסה לחשוב, כי הרבה פה משתי ההרצאות הקודמות דיברו על בשבח העניין, ואני חייבת להגיד שאני לא יודעת, כאילו אני ממש לא יודעת להגיד טוב רע, אני כן יודעת להגיד, כאילו אני לא יודעת להגיד אם זה עוזר בדיוק, אני כן יודעת להגיד שהיא חזרה לישון, אני חושבת שזה עזר, אני עדיין אומרת חושבת, כי היא אישה, כבר היא בת 28, אישה עם תנודתיות משוגעת, כמו רכבת הרים, בשנה אחת היא יכולה לעלות ולרדת 15 קילו, כן לישון ולא לישון, להיות רגועה ושמחה, או להיות סוערת וכעוסה, אז, ואנחנו הרבה פעמים מתקשים ממש להבין מה הטריגרים של הדברים האלה ומאיפה זה מגיע. אז קשה מאוד להגיד, במצבים האלה אנחנו מעלים נגיד את הקנאביס, את המינונים, עדיין אני חייבת להגיד שיש, היו פה ושם לילות קשים, עדיין היו פה ושם התנהגויות מורכבות ומאתגרות, אין לי קסם, אנחנו לא בחוויה של קסם, אני כן מאוד מאוד שמחתי להיפרד מהתרופות הפסיכיאטריות. עוד אחרי שהבנו שהם גורם מרכזי לתופעות לוואי של ספסטיות ותיקים וכל מיני תנועות לא רצוניות שיש לה, שלאורך השנים הבנתי שהם ממש תוצאה, זאת אומרת, לפי נוירולוגים שפגשנו הם ממש אמרו שזה רק תופעת לוואי של תרופות פסיכיאטריות, ונגיד אם היום היו מגלגלים אותנו 20 שנים אחורה, אני פשוט הייתי מתחילה מההתחלה עם קנאביס ולא מתחילה עם הפסיכיאטריה. אבל זה ככה רגע לגבי זה. סתם אני ככה שוב מתייחסת את הדברים שלי, אמרה, תופעות לוואי אנחנו לא יודעים להגיד, אף פעם לא ראינו, ושאני לא בן אדם שאפשר לשאול אותו מה, אם כואב לה ראש. כמעט כלום אפשר לשאול אותה ולקבל תשובה על דברים כאלה, אז לא נדע, לא יודעים. אני גם, הסיבה שביקשתי להזמין את שרון, או אפילו מישהו מהצוות, שהם רואים אותה כל הזמן, אני לא יודעת לראות איך היא נראית אחרי שהיא מקבלת את הטיפות האלה, או מקבלת שלושה סוגים של טיפות. אני לא יודעת איך היא נראית חצי שעה לפני, חצי שעה אחרי. אין לי, בגלל שהיא גרה בהוסטל, אני לא רואה אותה כל יום, אז אני לא מספיק מכירה. אז אני כאילו רגע גם אומרת את זה. לתוך זה אני אכניס עכשיו את הדרך, המסע לקנאביס הנחשף, שהחיים כהורה, אני לא יודעת מי פה בתוך כל הריבועים, אבל חלק פה הם בטח הורים, החיים כהורה לאדם עם אוטיזם הם מאוד מורכבים ואני אגיד גם קשים. קנאביס זה רק דבר אחד, והוא גם קשה. כאילו גם פה לא עשו לנו את החיים קלים. בירוקרטיה מציקה ומעצבנת. שינו דברים, משרד הבריאות עבד ככה, ואחר כך שינה ועבד אחרת. העלויות קשות, זה מאוד יקר. זה היה פעם קצת יותר זול, היום זה יותר יקר. מצד אחד זה נהיה קצת יותר זמין, אבל יותר יקר. הרופאים שצריך לפגוש בשביל לקבל את האישורים האלה, אז הם באמת, יש יותר בשוק, יותר בשטח, הם יותר זמינים. כמו ששרון אמרה, כבר לא צריך לשלם, אני לא צריך לשלם 1,500 שקל לביקור אצל רופא כזה, לרק 280, נהדר. אבל באמת זה עדיין מאוד מורכב, כמה מורכבויות יש, אחד הדברים, זה שאני חושבת שמישהו פה הזכירה את נושא הקטגוריות, התוויה זה מילה חדשה שפגשתי היום, אבל קטגוריות זה משהו חדש שפגשתי, זה משהו שפגשתי לא, גם לא מזמן, הבנתי שאני מוגבלת בקטגוריות כשהתחלתי לעבוד עם מה שנקרא הסדרה חדשה שמשרד הבריאות ייצר לנו, והם מגבילים אותי לסוג מסוים של שמן שהיא יכולה לקבל, מגבילים אותה בעצם. סתם, מה שהתאים לי באותו רגע כשהוצאתי את האישור, אולי אחרי חצי שנה כבר לא מתאים, אבל אני מוגבלת, אני תקועה עם הקטגוריות הקודמות.
לא יודעת, יש פה אנשים שלא מספיק מכירים, אבל צריך להתחיל, וכמו כל תחום, צריך להתחיל לחקור וללמוד ולהכיר. אני חייבת להגיד שאני באתי טאבולה ראסה, לא היה לי מושג, לא היה לי מושג על מה מדובר. ההרצאה ששרון היום נתנה, אני כל השנים אמרתי לעצמי, איך עוד לא תפסתי את שרון, ושתסביר לי בכלל מה זה עושה. לא יותר מדי חקרתי, לא יותר מדי פתחתי אינטרנט וזה, שמחתי על שרון, שמחתי על הצוות, ובעיקר שמחתי בסין שאני לא צריכה יותר להשתמש בתרופות פסיכיאטריות, וסך הכל זה נתן עבודה. שוב, פלוס מינוס תרופות. הרכבת הרים הזאת של, כמו שתיארתי את שני, היא גם, היא קוראת לנו תוך כדי תנועה, נגיד סתם, בתוך השנה יש עליות, כזה עליות ומורדות, ואז אנחנו צריכים, הכל פתאום לשנות. הלילות משתנים, הבקרים משתנים, החצוריים משתנים, הכל מאוד משתנה. אז במצבים האלה אני פשוט צריכה גמישות נורא של סוגים שונים של קנאביס. אוקיי, זה עובד לנו עכשיו, אז בואו ננסה משהו אחר. אבל אני תקועה, כי הבירוקרטיה תקעה אותי עם אישור לשתי קטגוריות שאני תקועה בהן. עכשיו למשל אני בדיוק בתהליכים של לנסות להכניס קטגוריה חדשה. הישג מרשים, כאילו, עם מה אנחנו מתעסקים? זה קצת מתסכל, אני חייבת להגיד. עוד דבר, כבר מצאנו משהו שעובד נהדר, שזה כשלעצמו נס גלוי, אבל אז אני כל חודש צריכה לקנות חדש, ופתאום מתברר לי שאין, נגמר, אזל במלאי. אני עוברת, לאחרונה עברתי את כל בתי המרקחת, כמעט שיש, ואחר כך כבר הגעת היצרנים עצמם, כי הבנתי שהבתי המרקחת בסופו של דבר מקבלים מהם. אין, כבר לא עושים את זה יותר. אני שואלת את השמן הזה, אין, כבר לא עושים את זה עכשיו. שואלת על שמן אחר, אין, לא עושים את זה. אז כאילו, אז עכשיו עוד פעם, להתחיל לכל מההתחלה, ועוד פעם לא לדעת מה יקרה, ואולי פתאום בגלל שינוי כזה, עכשיו יהיה לנו עוד חודש, או חודשיים, או שאני יודע כמה, תקופה מאוד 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 קשה. וזה לה, וזה לנו, וזה לדיירות שגרות איתה בדירה, וזה לצוות המטפל, וכולם יסבלו, ועכשיו אין את השם לנסה. אז זהו, זאת המציאות שאנחנו חיים בה. הטוב בקנאביס והפחות טוב. הרבה יותר קל ללכת לבית מרקחת ולקנות זיפרקסה, סריספרידל, לא ריבה, זה, לא יודעת, מיליון כדורים כאלה. זהו נחשבת. תודה, נועה. זה באמת ככה נשמע מסע מאוד מאתגר, וזה באמת ככה, כמו שאתה אומר, אני חושב שבשיחה המקדימה שאלתי אותך, יש את כל הנושא של קבלת החלטות משותפת בטיפול תרופתי, ובאיזה מידה התייעצו עם שני, ואז באמת הסברת לי שעם שני זה קצת פחות אפשרי, אבל באמת אולי עם ההורים, ככה יותר לידע ולתת האינפורמציה, וככה באמת לעזור בסבך של המידע ובהחלט גם של של הבירוקרטיה. גם אני רק אגיד, גם פה המידע שלי, הכל הייתי משרון. אני כאילו לבד הייתי עבודה אם לא היה לי עזרה כזו. אני לא יודעת איך יהורה שאין לו קצה חוט או מה, איך בכלל בתוך היער הזה מתקדם. כן. כן, בהחלט נקודה למחשבה ולעשייה. אוקיי, אז יש לנו כמה שאלות בצ'אט. נתחיל איתן, והאמת שזה יהיה ממש ממש נחמד, כיוון שאנחנו לא המון המון אנשים פה בזום. אם בא לכם פשוט לפתוח מצלמה ולשאול, במקום שאני אקריא, זה יכול להיות אחלה. אז בואו נראה אם מישהו ככה ירים את הכפפה, אם מישהו רוצה לפתוח מצלמה ולשאול. שככה אני אצאת מה... ערב טוב, אני מתנדב לשאול שאלה. בשמחה, כן. תוך כמה זמן רואים את התגובה, וכמה זמן ההתאמה של המינון לוקחת, ומאיזה מינון מתחילים? אם תוכל בבקשה להציג את עצמך.
שלום, ערב טוב, שמי אילן, אני אבא של אוהד, הוא בן 25, אוטיסט בתפקוד נמוך, והוא מקבל מספר תרופות פסיכיאטריות, ואנחנו לא זה לא מספיק טוב, אז אנחנו שוקלים כן גם לנסות קנאביס. אז לכן חשוב לנו לדעת, אנחנו מתמצאים בתרופות פסיכיאטריות לצערנו, אבל כמה זמן לוקח התהליך של הבדיקה, לראות אם זה עוזר, והמינון, איך מתחילים, ואיך זה עובד? אני אשמח לענות. קנאביס יכול להגיד באופן מיידי. יש מטופלים שמהטיפה הראשונה רואים תגובה, והם לא מעטים. ואז זה למעשה סימן חיובי שאומר לנו, אנחנו יכולים להמשיך ולטפל בקנאביס רפואי. יש מטופלים שלא מגיבים בתחילת הדרך, והמשמעות לפחות מבחינתי כמטפלת, זה אם קנאביס לא עובד אחרי טיפות בודדות, אני מחליפה סוג של סוג, אני מחליפה זן, אני מחליפה חברה, כי קנאביס, כדי לדעת שהוא עושה משהו, אני רוצה לראות בתחילת הדרך סימן חיובי. סימן חיובי מבחינתי זה כמעט בטיפה הראשונה ובימים הראשונים. זאת התשובה הכי טובה שאני יכולה לתת. אם אנחנו לא רואים את זה בהתחלה, יש מטפלים שיגידו אחרת, שיגידו שדווקא אחרי 10 טיפות פתאום, אני, זאת לא הגישה שלי, מהניסיון שלי, ויש לי ניסיון של מאות מטופלים, שזן עוזר, הוא עוזר, רואים משהו בהתחלה. בדרך כלל התגובה הטובה ביותר שאני מקבלת מהורים, זה, היה לי יום הרבה יותר טוב, אני לא בטוח שזה קשור. זאת התגובה הכי טובה שאני שומעת, זה סימן שקנאביס עובד. קנאביס לא עובד כמו, א', אין לנו את ההמתנה של תרופות פסיכיאטריות שלוקחות כחודש ימים עד שרואים איזושהי תגובה, קנאביס עובד באופן מיידי. הוא לא עושה את כל הדברים מיד, אבל אם קנאביס עובד בתחילת הדרך, אנחנו רואים את זה מיד בטיפות הראשונות. אם לא בטיפה הראשונה אז בשנייה, ואם לא בשנייה אז בשלישית, זה המקסימום. אם זה לא נותן שום תגובה חיובית, אני באופן אישי מחליפה זן. אני רוצה לראות תגובה מיידי. סימן, לא תגובה מלאה, אבל סימן חיובי. את אותו הדבר אני אומרת גם אם קנאביס עובד בצורה שלילית, ויש דברים כאלה, כמו שלי ציינה במחקר שלהם, כשעורכים מחקר נותנים את אותו זן לאורך זמן. ולכן יש גם תגובות הלוואי במחקר שלה, על קרוב 30%, הסיבה היא שכשעורכים מחקר נותנים את זה הרבה זמן. אבל כשאנחנו מטפלים פרטנית, אם נניח התחלנו בזן מסוים, והילד שלך הגיב באופן לא חיובי, הוא נהיה עצבני, אני לא אמשיך איתו, אני לא אתן לו צ'אנס עכשיו חודש ימים. אני אחליף אותו, כי אני יודעת שבזן הבא יש סיכוי הרבה יותר טוב. לכן, קבועי הזמן הם מאוד קצרים, כשעושים את ההתאמה מאוד מדויקת. תודה רבה, מאוד חשוב, תודה. יש לי עוד שאלה, אם אין עוד מתנדבים. יש תופעה, מההיכרות שלך לאורך זמן, יש תופעה של דסנסיטיזציה, שההשפעה פגה? תסביר לי קצת יותר למה אתה מתכוון. יש לפעמים בתרופות, או או גם בטח בדברים טבעיים, שהגוף משנה את התגובה עם הזמן. יש בהחלט תגובה של הסתגלות לקנאביס, באופן עקרוני, ואני אומרת כרגע משהו מאוד עקרוני, קנאביס, בוא נניח שמצאנו זן שעוזר לבן שלך, אנחנו נעלה במינון עד לאותו מקום שבוא נגיד ממנו והלאה, אין לנו יותר שיפור, סתם אני עכשיו זורקת מספר 3 טיפות, סתם. נתנו 4 טיפות ולא ראינו שום שיפור, או חלילה החמרה, אז אנחנו יודעים שזה המקום שהוא האופטימלי מבחינתו בזן המסוים הזה. ואז אנחנו נראה את התגובה נניח לחודש חודשיים. פתאום אחרי חודשיים אנחנו נראה ירידה בתגובה, זה לא יהיה באופן מיידי, זה יקרה באופן דטריורטי, יורד בהדרגה, ואנחנו נראה הסתגלות. בשלב הזה אנחנו יודעים מה לעשות. יש הסתגלות לקנאביס, אנחנו יודעים לטפל בזה. או שנעלה מינון באותו זן, או שנוסיף לו זן אחר. יש הסתגלות, אבל אנחנו יודעים לטפל בו. תודה רבה. תודה. אם מרושה לי, למרות שלא שאלו אותי, אני כן חשוב לי להדגיש את העניין התרופתי. הרבה פעמים כשהורים פונים אליי, אחת השאלות הראשונות זה האם אנחנו נוכל להוריד תרופות. ואין לי תשובה חד משמעית לזה,
הסיבה היא שבדרך כלל, התהליך שקורה בדרך כלל זה, אנחנו מתחילים טיפול בקנאביס, ואם אנחנו רואים תגובה חיובית לאורך של לפחות חודש, חודשיים, אז אני מזמינה את ההורים ואת הצוות הרפואי לשבת יחד ולהחליט אם אנחנו יכולים להתחיל להפחית תרופות. זה קורה כשיש התמדה ושיש טיפול נכון, זה קורה. אני לא יודעת להעריך מראש מתי זה יקרה ובאיזה אופן זה יקרה ובאיזו אלה אחוזים של התרופות ירדו, אבל זה קורה. זה רק צריך להיות, אני חוזרת ומדגישה את העניין של שיתוף פעולה, זה בעיניי הדבר החשוב ביותר, שיתוף פעולה בין ההורים לצוות הרפואי, לצוות המטפל. ערב טוב, אני לצערי ללא מסכימה, אני בטי. נשמע. שגם אני לא מסכימה וגם לא שומעים. אין לזה. יכולה לטוב שלי? שנייה. ככה שומעים יותר טוב? אם אפשר רק הצגה עצמית קצרה, בטי. אז אני רואה, אני בטי, אני אמא. לתלל בת 14, ותלל חוץ מתסמינים של אוטיזם ברורים, היא מתלוננת הרבה על שמיעת קולות, שהיא מתעמתת מולם, נלחמת מולם, רבה, כועסת, הולכת מכות איתם, לא ברור מה המקור, אבל לא שוללים שזה עניין פסיכוטי. האם היו בניסויים ילדים עם חשד, לגלישות פסיכוטיות, ילדים עם פסיכוזה, אם יש ניסיון עם ילדים כאלה. אז בהקשר של הנתונים שאני הצגתי, אני יכולה להגיד חד משמעית פסיכוזות זה קונטרה אינדיקציה לטיפול בקנאביס, אז אם יש חשד לנוירולוג או לפסיכיאטר שלאותו ילד יש תסמינים פסיכוטיים, הוא כנראה לא ימליץ לו על קנאביס. גם כשהטיפול הוא עשיר ב-CBD, ובעדויות שלנו אנחנו עקבנו גם אחרי סימפטומים של המטופלים וגם אחרי קומורבידיות, מחלות רקע נלוות ותסמינים נוספים שיש, ולא ראינו, שוב, אם היו כאלה הם בטח לא עברו את הסף של קבלת הרישיון, כי שוב זה קונטראינדיקציה לטיפול. אני שמעתי כמה פעמים שזה קונטר-אינדיקציה, ובאמת ירדתי מזה, ואז בזמן אחרון פתאום אומרים, לא, בכל זאת עם CBD, אבל אני ממש חוששת, כי באמת זה נראה מאוד... אז החשש שלך הוא בצדק, ולי אין תשובה. אני יכולה להגיד לך שיש בספרות מחקרים על סכיזופרניה עם CBD. ממש לטיפול בסכיזופרניה, אבל בישראל סכיזופרניה זה לא התוויה, ומצבים פסיכוטיים זה התוויית נגד, אז אני לא חושבת שיש ניסיון עם טיפול קנאביס בילדים עם סימפטומים פסיכוטיים. תודה רבה. תודה. בטי, את שאלת גם מה זה תופעות לוואי פסיכואקטיביות, אז אני אענה שבעצם אצל המבוגרים אולי בצריכת פנאי, התחושת ההיי וההשפעה של פסיכואקטיביות זה נחשק ורצוי, אבל בטיפול רפואי זה תופעת לוואי לא רצויה, ולזה הכוונה. ובהמשך גם להרצאה של נועה, אני רוצה לציין שספציפית מבחינתנו, מבחינת חברת תיקון עולם, באמת המון זמן לא היה לנו מפעל עובד, היינו צריכים לייצר בהתחלה בחברת בזלת ולשווק את המוצרים שיוצרו שם, היום יש לנו מפעל GMP שעובד ומייצר, וממש אנחנו מחכים להוציא כבר את השמנים שלנו, בתקווה שמן אבידקל 30% CBD, לקראת סוף החודש כבר יצא שמן שיוצר במפעל שלנו של תיקון עולם. לי, לגבי זה יש לי שאלה, יש בקרה של משרד הבריאות על המרכיבים, על איזה צמח, על כל שינויים, מה מבטיח שלאורך זמן יהיה מרכיבים הפעילים והמרכיבים הלא פעילים? זו שאלה מעולה, זו שאלה מצוינת. אז דבר ראשון, צמח הקנאביס נמצא ברגולציה
מאוד מחמירה בישראל, אם זה בגידול GAP, ה-A הוא מייצג את האגריקלצ'ר, וה-GMP זה למניפקצ'רינג, ובעצם לאורך כל השרשרת יש רגולציה קפדנית כדי לפקח על איכות המוצר. בפועל, השאלה ששאלת היא שאלה מעולה, כי כמו ששרון אמרה, באותה קטגוריה יכולים להיות מספר זנים, כל זן שונה בהרכב המיינור קנאבינואיד, זה קנאבינואידים היותר קטנים, בשכיחות יותר נמוכה, וגם בהרכב של הטרפנים. אז נכון שמבחינת THC ו-CBD באותה קטגוריה, וגם הקטגוריה צריך לציין, הטווח שלה מאוד מאוד רחב, לא קשה ליפול בתוך הקטגוריה, כשבקטגוריה מסוימת יש טווח סטייה של 8%, זה טווח מאוד מאוד בין 1% ל-9%, נגיד בשמנים של ה-T5 או C5, וככה גם בכל הקטגוריות, הטווח הוא מאוד מאוד רחב, אז גם באותה קטגוריה יש זנים שכל זן, ההרכב הייחודי שלו, הרכב הקנבינואידים והרכב הטרפנים הוא שונה, וגם מבחינת הזן עצמו, יש לו, לפעמים יכולה להיות שונות, אם הוא גודל בקיץ או אם הוא גודל בחורף, זה רלוונטי כשאנחנו מסתכלים על הפרח, כשמסתכלים על השמן, בסוף החברה משווקת מוצר שמבחינת THC ו-CBD הוא יהיה זהה לאורך כל הזמן. מה לך חשוב מבחינת המוצר כשאתה בתור צרכן קונה אותו? זה לדעת אם הוא מבוסס על זן אחד או על כל מיני זנים. למה הכוונה? אם השמן שלי נקרא שמן CBD, וכל פעם אני מכניסה אליו זן CBD אחר, אז הוא לא יהיה אותו שמן בכל אצווה. אצוות ייצור אחת יכולה לתת לי השפעה אחת, ואצוות ייצור אחרת, השפעה אחרת לגמרי, כי השתמשו להכנה שלה בזן, שמבחינת CBD יש בו אותו אחוז, אבל מבחינת הרכב קנבינואידים, או הרכב קנבינואידים אחרים, או הרכב טרפנים, הוא אחר לחלוטין. אז אתה מבחינתך כהורה או כצרכן, חושב שקנית בדיוק את אותו מוצר, של אותה חברה, עם אותו שם ואותו, אבל זה לא אותו מוצר, כי הוא מבוסס כל פעם על זן אחר. אז אני חושבת שכצרכנים אותנו מה שאמור לעניין, זה אם השמן יוצר מזן אחד, ואז האדירות שלו לאורך זמן, היא כנראה תהיה מאוד גבוהה, כי מדובר באותו זן, עם אותו מאפייני חומרים פעילים, טרפנים וקנבינואידים. ומצד שני, כשאנחנו יודעים שהשמן, הוא כל פעם מזן אחר, אז בהכרח אפשר לצפות לאיזושהי שונות בקניות שונות של אותו מוצר, כביכול. תודה. מקווה שעניתי. כן, ענית, אבל זה לא מרגיע, כי גם אותו זן יכול להיות הבדלים בעונות השנה. לא, אז זהו, זה מה שאמרתי, שאם אתה קונה את התפרחת, אז היא פעם יכולה להיות 12% ופעם 11%, פעם 19% ופעם 18%. ההבדל הוא לא יהיה הבדל מאוד גדול. הבדל יותר קטן. בשמנים, ברגע שעושים מיצוי לצמח, המיצוי הוא בדרך כלל סביב ה-70%, ואז אתה מועל אותו בשמן שבו מועלים לרמה הרצויה, אז זה תמיד יהיה אותו אחוז, 30% או 15%, אתה מחליט כמה למהול. את התפרחת, השליטה בה היא פחות מהותית, וגם השליטה היא ברמת ה-THC וה-CBD, לא על כל הקנבינואידים. אבל זה לגבי החומרים הפעילים, אבל מה שיכול להיות שבדים בתפרחת, יש באותו זן שהמרכיבים האחרים גם משתנים בעולות השנה. הם לא משתנים, או... לא, זה מה שאני אומרת. לא משתנים. שבאותו זן, הזן שומר על המאפיינים שלו. אם יש לו הרכב טרפנים, הטרפנים שלו זה מרסן ואלפא פנן ולינלול, וזה הטרפנים העיקריים. זה בתנאים אופטימליים של גידול נכון, המאפיינים האלה יישמרו לאורך זמן. כשנחליף זן, תיקון עולם לצורך העניין, יש 4 זנים עשירים ב-CBD. מיכאל, מטטרון, אבידקל ורפאל. הם שונים בהרבה פרמטרים אחרים, למרות שמבחינת אחוזי THC ו-CBD הם יכולים להיות בדיוק אותו דבר. אנחנו יודעים שיש להם השפעות קליניות אחרות בגלל מה שנקרא אפקט הפמליה, האנטוראז' אפקט.
ובשיתוף שלהם. אם יורשה לי רק להוסיף לדברים שלי, היא אמרה שהם נכונים מאוד, התשובה שלי היא הרבה יותר פשוטה, אין לנו שליטה, למשרד הבריאות אין שליטה. זה נכון שהרבה יותר קל לשלוט, בהפקה של שמן הרבה יותר קל לשלוט על כל החומרים הפעילים שנמדדים. ולכן השונות בתוך שמנים בדרך כלל תהיה יחסית לא גבוהה. יחסית, אני אומרת את זה בזהירות רבה, כי השונות קיימת, והיא תהיה קיימת, ואכן היא תלויה בזמן הגידול ובכל הפרמטרים האחרים, בדיוק כפי ששאלת. עדיין כשמדובר בייצור של שמן, השונות יחסית לתפרחות היא יותר קטנה, אבל עדיין יש שונות. זה משהו שצריך לקחת אותו בחשבון, אנחנו מדברים על רפואת צמחים בסופו של דבר, זו לא מולקולה בודדת. יש חברות בעולם, ואני מניחה שיהיה גם בישראל, שיבודדו את המולקולה הבודדת, ויגיעו לסוג של תרופה, ואז זה יהיה באמת הדיר לחלוטין. אני אספר לך, שרון, שלתיקון עולם היה שמן פיור CBD. אני מכירה את המולקולה הבודדת CBD, ומעלנו אותה בשמן ברמה של 15%, זה לא עבד אותו דבר, לא עבור כל הילדים, וגם שם רואים, צריך את אפקט הפמליה. לא, עכשיו, לי מדברת על דבר אחר, יש דיבייט מאוד גדול בעולם הזה בין מולקולה בודדת לבין מה שנקרא whole plant. כשלי מדברת על אפקט הפמליה, אני מדברת בעצם על כל סך הרכיבים של הצמח, על הקנבינואידים, על הטרפנים ועל הפלבנואידים הייחודיים לכל זן ספציפי. אז יש דיבייט מאוד גדול, האם להשתמש בכל הצמח, בסינרגיה של כל הצמח, לבין האם כדי להגיע לתוצאות מאוד מדויקות, לבודד מולקולות בודדות, זו שאלה ששואלים אותה בעולם המדעי, ויש כאלה שמתנהלים באופן הזה, ויש כאלה שמתנהלים באופן האחר, ויש חברות שמייצבות גם whole plant וגם מולקולות בודדות. כשמדובר במולקולות בודדות, אכן השונות תהיה יותר קטנה, לא בטוח בכלל שזה מבטיח טיפול טוב, זה בכלל לא בטוח. הנושן הרציני והניסיון היותר גדול, מדבר על זה שדווקא whole plant עם השינויים שלו, נותן את התוצאות היותר טובות. אבל שוב, זה לא מדעי מה שאני אומרת, זה מהניסיון שלי ושל הפרמות אחרים. תודה רבה, נשאיר ככה זמן לעוד שתי שאלות, יש גם שאלות מהפייסבוק, אבל בוא ניתן ככה, אני רואה שניצן פתחה את המיקרופון הזה, ניצן בשמחה. היי, ערב טוב לכולם. קודם כל תודה על השיח, הוא מעניין בטירוף. אני אציג את עצמי לפני כן, אני ניצן, אני מנהלת את בית אלונים, שזה בית לחיים לנערים על הרצף האוטיסטי. גילוי נאות, כן היו לנו התנסויות לגבי קנאביס רפואי, לצערי הם לא עלו בטוב, רובם, אם לא ככולם, הסתיימו באשפוזים פסיכיאטריים, אז ככה אני נורא אמביוולנטית לגבי התייחסות, אני כן אתן טיעונים בעד, במרכאות, ואומר שבאמת יש לנו דיירת מדהימה שסובלת שנים ארוכות מבעיות שינה מאוד מאוד קשות. אני לא האמנתי שזה יהיה משהו שניתן לפתור אותו, היא מגיבה בצורה פרדוקסלית לכל טיפול תרופתי, גם פסיכיאטרי, ובעצם הקנאביס זה מה שהציל אותה, אותנו, את השינה של הלילה, ובאמת ראינו שינוי מאוד מאוד מהותי. לי היה מאוד מאוד חשוב, גם במעמד הזה, שרון וגם לי, לשתף שבאמת, כמו שאחת האימהות כאן דיברה, התהליך הוא באמת לא פשוט, והוא ארוך, והוא יכול להיות מאוד מאוד מייגע. אבל יש את הרצון ויש גם את היכולת, ובעיניי זה מאוד מאוד חשוב. לנו בדרך היה מאוד מאוד חסרה התמיכה. שרון, אני שומעת אותך מדברת עם האש הזו בעיניים, ואני אומרת, הלוואי והיה מישהו כמוך שהיה יכול ללוות אותנו בתהליך הזה. הרבה פעמים מול החברות השונות, בלי לנקוב כרגע בשמות, זה תשאירו הודעה, יחזרו אליכם, תוך 7 ימים תקבלו מענה, ולפעמים אנחנו בדיוק בתחילת הדרך של לנסות זן חדש, ולא חוזרים אלינו. יש אפשרות אולי לקבל איזשהו ליווי שהוא אולי קצת יותר פרטני? בוודאי, זה מה שאני עושה. Okay. בדרך כלל פונים אליי או ההורים או אנשי הצוות, וזה מה שאני עושה, אני לא פה כדי לעשות פרופגנדה, אבל אתם מוזמנים לפנות אליי ואני אסביר לכם את כל התהליך.
התהליך הזה חייב להיות מלווה, כי אכן הולכים בדרך לאיבוד. אתם צודקים בכל מה שאתם אומרים, בכל מה שקשור לתהליך המאוד מורכב ומיותר בעיניי. בזמן הפנוי שאין לי, אני באופן, בהתנדבות, מייצגת את כלל ההורים בכנסת ומול משרד הבריאות כדי לנסות ולפשט את התהליכים האלה. והדברים כמעט קרו השנה, ואז הממשלה התפרקה. היינו בדרך באמת, באמת שהצלחנו כבר להגיע להישגים של כמעט כל רופא יוכל לרשום מרשם, ו-CBD יצא מפקודת הסמים, והדברים עמדו לקרות פה והתרסקו ברגע האחרון. אני לגמרי מבינה את המצוקה, אני מסכימה, אני באופן אישי עושה כל מה שאני יכולה כדי לקדם את הדברים האלה בפרלמנט, אבל זה, כמו שאתם יודעים, יש לנו מדינה מסובכת, וזה לא פשוט. ונראה מה יהיה בפעם הבאה, אולי, אולי תהיה אוזן תשבת בסבב הבא. אני מבטיחה מפה שלא נפסיק לנסות. תודה, תודה רבה, ישר כוח. אני דרור, ורציתי להגיד שני דברים. אחד, קודם כל, כל מילה ששרון אמרה, אני חותם עליה. אנחנו מכירים את שרון, והיא מלווה אותנו המון שנים, כל הרכבת הרים המטורפת הזאת שאנחנו עוברים. אנחנו כבר 3 שנים בקנאביס. אנחנו עוד לא הגענו למנוחה ולנחלה. בכל פעם שאנחנו נמצאים באיזו תקופה שאנחנו חושבים שעלינו על דרך המלך, בום, רכבת הרים, זה נופל חזק. ואז חיפוש אינסופי של טיפות אחרות, מעבר דרך פסיכיאטר שירשום סוג אחר ולעבור לחברה אחרת, כי לזנים שיש לחברה הזאת לא התאימו, מצינו את כולם. זה רכבת הרים מטורפת, אני לא יודע מה היינו עושים בלעדי שרון, שככה כל פעם עושים את החשיבה ולאן ללכת. מה שאותי מעניין, באמת אני שואל את כל הפורום וכו', אם כולם חווים רכבת הרים כזאת, מי שכבר משתמש, נגיד, לאורך של כמה חודשים או שנים, ואם כן, מה שחשוב לי לשמוע, גם משרון וגם אלי, זה בחול, הרי זה, אולי זה יותר מתקדם, השאלה היא, אם בסוף, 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 מגיעים למנוחה ולנחלה. הכוונה שלי, שיש טיפות, שנגיד שנמשכות חצי שנה, אני לא רוצה להגיד לגול החיים, חצי שנה, אחרי חצי שנה, שבועיים, שלושה, אחרי חיפוש, חודש, ואז עוד פעם חצי שנה. כי זה תהליך מטורף מה שאנחנו רואים, שזה בעצם כל חודש, לא מתאים כבר, מסתגל לזה, ותחליף משהו אחר, ואז תקופה קשה, כאילו זה אינסופי, פשוט אינסופי. השאלה, אם בחול יש ניסיון יותר גדול, וכבר מגיעים לדיוק יותר גדול, במינונים ובסוגים. זו שאלה מאוד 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 קשה. אני אין לי תשובה חד משמעית לצערי, זה נורא תלוי במטופל. יש מטופלים שעל מינונים נמוכים ובאותו זמן נשארים חודשים ואפילו שנים, ויש מטופלים שההסתגלות שלהם היא מאוד מאוד מהירה, ואנחנו כל הזמן מחפשים פתרונות. אני לא חושבת שבחול יש ידע מצטבר טוב יותר משלנו, להפך, אנחנו די מובילים את התחום הזה בעולם, ולצערי זה לא בינגו. לכל אחד והסיפור שלו, לפעמים זה עובד טוב יותר, לפעמים זה עובד טוב פחות, ולפעמים זה גם לא עובד. לי עצמי יש ילד על הספקטרום ויש לו אפילפסיה, והילד שלי מטופל כבר 7 שנים, ואני בעצמי חווה את הרכבת הרים הזאת מדי, לא אגיד כמה חודשים, אבל מדי כמה שנים, עם כל הידע שלי. זה חלק ממה שאנחנו נושאים כשאנחנו הורים לילדים מיוחדים. לצערי, אנחנו עדיין לא יודעים מספיק טוב, אנחנו עושים את כל מה שאנחנו יכולים כדי ללמוד, אבל אין לי תשובה חד משמעית, לפחות לא התשובה הטובה שהיית רוצה לשמוע לצערי. כן, תודה. תודה רבה. יש עוד מישהו פה בפאנל שרוצה? אם לא, אני אשאל עוד שאלה מהפייסבוק, ואז אנחנו ככה נסגור, אנחנו עברנו את הזמן, זה באמת תחום ונושא שאפשר להעריך בו רבות, ו גם אני מזמין לשמוע את זה בהקלטה, אם יש שאלות שתרצו לשאול את הפנליסטיות, אז בשמחה נענה אחרי זה גם באופן לא מכוון, אבל באמת נושא מאוד מאוד מעניין. אז יש שאלה מהפייסבוק לגבי עלייה במשקל, האם מי שמשתמש בקנאביס רפואי עולה במשקל? אז ככה, קודם כל התשובה הגורפת היא לא,
השאלה הזאת מגיעה בעצם מתחום הרקריאיישנל, אנשים שמעשנים יש להם מה שנקרא מנצ'יז, ולכן הם אוכלים יותר ואוהבים דברים מתוקים, זה לא קשור לטיפול בקנאביס, בוודאי ובוודאי לא לטיפול באוטיזם. יש אפילו תהליך הפוך, בטיפול בשמנים ב-CBD גבוה, שאלה השמנים שאנחנו תמיד מתחילים בהם, ראינו איזושהי תופעה די מעניינת של איזון משקל. מטופלים עם עודף משקל מאוד גבוה, בעיקר בעקבות שימוש בתרופות כמו ריספרדל שגורמת להשמנה אצל הרבה מאוד מטופלים, המשקלים שלהם הוזנו בצורה יוצאת דופן, ואני מקבלת תמונות של הורים ששולחים לי תמונות של ילדים דוגמנים. אז בעניין הזה, לפחות בטיפול בשמני CBD גבוהים, אין חשש מהשמנת יתר. מתי יש? כשמטפלים ב-THC גבוה, THC אחת התופעות לוואי שלו זה באמת תיאבון מוגבר. זה נכון לאנשים שמשתמשים ב-THC בהתוויות אחרות, לא משפיע על הטיפול שלנו כמעט בכלל, גם ילדים ובוגרים על הספקטרום שכן מקבלים שמנים THC לצורך טיפול בשינה או משהו, מקבלים מינונים כל כך נמוכים, שזה בדרך כלל ב-99% מהמקרים לא משפיע. שאלה אחרונה מלאה. לאה, רציתי לשאול משהו את לי? כן, כן, אני רציתי לשאול שאלה. אנחנו מטופלים כבר 4-5 שנים בקנאביס רפואי. היינו עם חברה אחרת, לא ניכנס לזה קודם, ובשנים האחרונות עם תיקון עולם, ואנחנו מאוד מסתבכים בתקופה האחרונה, בגלל שכל השמנים שהיינו מוזנים איתם ירדו מהמדף, ורציתי באמת להבין לאן רואים את זה, הולך, כי באמת היה לנו תוצאות מאוד מאוד טובות, היינו מאוזנים בצורה מדהימה, עם CBD טהור ועם מתטרון אתנול, ומאז שהמוצרים באמת ירדו מהמדף, אז אנחנו כל הזמן בניסיונות של כל מיני שילובים וחיבורים, וגם ככה, כמו שתיארו פה, זה מאוד קשה, לפעמים יש הסתגלות גם ככה וכולי, אבל זה דבר שאני רואה, אני יודעת שאנחנו לא לבד בזה, שהתמודדות עם השינויים בחברה, ורציתי להבין מליהי מה מתוכנן עם זה, עם הרצף הטיפולים הילדים שלנו. אז אני אספר לך, לאה, אמרתי גם קודם, אני אגיד את זה שוב, שבצער מאוד מאוד גדול הפסקנו לייצר אצלנו את השמנים בגלל כניסת האזהרה החדשה והמעבר ל-GMP, התחלנו לייצר בבזלת שמנים לתקופה מאוד ארוכה. עכשיו זה כבר משהו שהוא מתבצע אצלנו בכל הקטגוריות, גם ב-C28, וב-C24 וב-C20, C15 יש על המדפים גם עכשיו זמין, אבל השמנים האחרים בקטגוריות ה-C כבר מסוף חודש אפריל יתחילו לצאת בהדרגה, קודם הוידקל 30, ואחריו אני מקווה גם כל יתר השמנים שלנו. אני גם מקווה. תודה. אני משתתפת בקושי על הקטיעה ועל זה משהו שהוא מאוד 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 קשה לנו, ואנחנו יודעים שזה הגלים של האדוות של ההשפעה הן מאוד רחבות, ומשתדלים לעשות לזה סוף כמה שיותר מהר. יש איזה צפי שה-CBD טהור יחזור? אין לי תאריך לתת לך, אבל כמו שאמרתי, מסוף אפריל יתחילו לצאת שמני CBD, ו...
בתקווה גם הפיור. יופי. בהצלחה. בסדר. טוב, תודה על המענה, ותודה על העזרה. אוקיי, אז שוב, המון המון תודה לפאנליסטיות ולמשתתפים ולמשתתפות, תודה גם לרעות על התמלול. זה באמת ככה קצה הקרחון של הנושא באמת מרתק ומורכב, ובאמת אנחנו ככה, יש לנו עוד הרבה למידה לעשות בתחום הזה. זהו, אני מניח שנעשה פולו-אפ, בטח עוד יהיו הרבה ככה התפתחויות בתחום הזה, גם במחקר וגם בפרקטיקה. אז שוב המון תודה, ואם יש למישהו שאלות באופליין אז אתם מוזמנים, דרך הפייסבוק או המיילים. וזהו, בשורות טובות לכולם. וזהו, ערב טוב. תודה רבה, כל טוב. תודה רבה. תודה רבה. תודה, להתראות.